פרופסור גלילי שחר, לצערנו הרב, לא יכול להיות איתנו הערב, אבל הוא שולח לכם את הברכות שלכם. ואיתנו כן הערב, דוקטור אמיר טייכר, ואני ממש שמחה וכבוד לי להציג אותו, ואנחנו שמחים שהוא ענה להזמנה שלנו. דוקטור טייכר הוא מרצה בכיר בחוג להיסטוריה כללית באוניברסיטת תל אביב. המחקר שלו מתמקד היסטוריה של הרפואה, היסטוריה גרמנית, היסטוריה של הגנטיקה וגזענות. הוא חבר בוועדה של כתב עת ולנסט בנושא רפואה והשואה. ספרו, Race in Germany, Social Medicine Genetics and Race in Germany, 1900 to 1946, יצא בשנת 2020. אמיר תדבר עכשיו משהו כ-50 דקות, אתם מוזמנים לשאול שאלות, יש לנו אחר כך עוד זמן שנוכל לדבר על הנושא. והייתי אומרת עכשיו, and now for something completely different. אמיר, בבקשה. תודה רבה. אז תודה, וצר לי שאני לא יכול לראות אתכם, אבל אני שמח להיות פה. לפני שנתחיל, כדי שבכל זאת נקרב את זה למה שהיה אמור לקרות, לו היינו נפגשים פנים אל פנים, אז אני רוצה לשלוח את כל אחד מכם למשימה קטנה, והיא ללכת למקרר, בהנחה שזה מקרר, ולהביא כזה דבר, תפוח, אפשר גם להביא דבש, אני אשים שיר של 2 דקות, ככה שבאמת יש לכם זמן, ובתום ה2 דקות נתחיל כשיש לכם על השולחן תפוח ודבש, מי שאין לו תפוח יכול גם אגוזי, ומי שיש לו בעיית סוכר, שיביא בייגלה, כל אחד לפי מה שצריך. אז 2 דקות שיר, ואז אני מתחיל. ברוכים השבים, תתלבטו אם אתם רוצים להתחיל עם התפוח או לשמור אותו לקטעים הקשוחים של ההרצאה, ועכשיו אנחנו בשלים להתחיל. אז הנה אנחנו. אני מניח שלפחות חלק מכם נתקל כבר בשם של פרנסיס גולטון, פה אנחנו רואים אותו יושב ליד שולחן העבודה שלו, לפי הפרצוף שלו אני מנחש שהוא בעיקר מיואש מכמות התיקונים שהוא צריך להכניס בהערות שוליים של הספר שלו מאז שהוא התחיל להשתמש במנדלי או זוטרו, יש עדיין מחלוקת בקרב היסטוריונים. גולטון היה בן דוד של צ'רלס דרווין, ומי שטבע את המונח אוגניקה לתאר את העיסוק בניהול מכוון של האבולוציה האנושית על ידי זה שבוררים את היותר איכותיים על פני הפחות איכותיים. אחת העבודות שגולטון פרסם נוגעת לטביעות אצבעות, ספר שכרגע אתם יכולים לראות את הכריכה שלו עם טביעות האצבעות של המחבר. ולספר הזה של גולטון הייתה השפעה ארוכת שנים על התחום של חקר טביעות אצבעות,
בין היתר הוא זה שקיבע את החלוקה שמקובלת עד היום של טביעות אצבעות לשלוש צורות, מה שנקרא בעברית מערבולות, לולאות וקשתות, נחזור לזה, והוא גם זה שחישב את זה שלא ייתכן שלשני בני אדם תהיה אותה טביעת אצבע. קביעה אגב לא לגמרי נכונה. בכל אופן, מי שמתעניין בטביעות אצבעות בדרך כלל מזכיר את שמו של גולטון כאב המייסד. אבל גולטון הייתה יורשת פחות מוכרת לציבור, גם לציבור המלומד, חוקרת נורווגית בשם קריסטין בונבי, שבשנות ה-20 של המאה שעברה, כלומר לפני 100 שנה, הניחה את היסודות למחקר הגנטי המנדלי של טביעות אצבעות. היום אם אתם תקישו בגוגל את השם של בונבי, אז יכול להיות שהוא יתקן לכם את הקריסטין לקריסטינה וישלוף לכם את הדמות הזאת. זאת לא הקריסטין בונבי שמעיינת אותנו, שגוגל מתכחש לה. אם תתעקשו, בכל זאת תגיעו לקריסטין בונבי, שהיא זאת שתעמוד במרכז השיחה שלנו היום, שבשעתו הייתה מפורסמת למדי, בשנות ה-40 חוקרים אמריקאים קבעו שבחקר טביעות אצבעות בונבי הגיע להישגים גדולים יותר משל כל אדם אחר, ציטוט פחות או יותר, אבל מאז היא יחסית נשכחה, חוץ מבנורווגיה, שם יש מוסדות ובניינים באוניברסיטה שקוראים על שמה, וגם ספינה, כמו שאתם רואים פה, ספינת מחקר. בונבי הייתה גם חוקרת של מרין ביולוגי, והיא לא רק הייתה חוקרת, היא גם הייתה האישה הראשונה שקיבלה פרופסורה בנורווגיה, ולחמה לא מעט למען אנשים באקדמיה. בשנה האחרונה התחילו להוריד את השם שלה מבניינים, בגלל שכביכול היא תרמה ל... אירוגניקה, אולי אני אגיד על זה משהו בסוף. בכל מקרה, הסיפור שאני רוצה לספר היום הוא פחות עליה ועל אישיותה ויותר על העבודה המדעית שלה, והוא חלק מהעניין שלי בשאלה יותר רחבה שנוגעת לאופן שבו תכונות שונות הפכו להיות תכונות גנטיות. וכדי להבין למה אני אומר הפכו, אני רוצה לקחת איזה רגע להסביר את ההקשר הכללי של השאלה שאני עוסק. לפני 121 שנים, התגלו מחדש המחקרים של גרגור מנדל על התורשה של אפונים. ומנדל הראה שיש תכונות רצסיביות ותכונות דומיננטיות, ויש חוקי הסתברות פשוטים שמסבירים איך הן עוברות בתורשה, ומאז התחיל מה שאנחנו היום קוראים לו המחקר הגנטי המודרני. ודי מהר הסתבר שהרבה תכונות אצל הרבה אורגניזמים מתנהגות בהתאם למודל של מנדל. ואז העסק מאז התפתח לעוד הרבה כיוונים שאין לי שום דרך לעשות להם צדק בשלושה משפטים. מה שכן אני אגיד זה שלמרות ההתפתחות האדירה בהבנה הגנטית שלנו ב-120 שנה האחרונות, אנחנו עדיין בהרבה מובנים חיים בתוך הפרדיגמה הזאת של מנדל. אנחנו מתחילים לצאת ממנה בעשור או שני עשורים לכל יותר האחרונים. אבל בגלל שאנחנו בגדול עדיין בתוכה, לרוב אנחנו מסתכלים גם על המחקרים המוקדמים, ככאלה שתופסים נכון איזה אמת ביולוגית כמו שאנחנו מבינים אותה היום. אז אנחנו היום מסתכלים עליהם כעל גילויים ולא כעל הבניות. בניגוד למחקרים מוקדמים יותר, שכיוון אנחנו חושבים שהם לא נכונים, אז אנחנו חושבים ששם זה היה איזה קונסטרוקציה. אבל זה באמת על האמת, כן? ואנחנו גם חושבים על חוקי מנדל שהם באמת נתגלו מחדש, כאילו הם תמיד היו שם, כן? כמו איזה מאובנים בקרקע, מחכים שבני האדם כבר יגלו אותם. אני מצטרף לשורה ארוכה של היסטוריונים של המדע שלא כל כך מקבלים תיאורים כאלה, וטוענים שעובדות על הטבע לא מתגלות אלא מובנות, גם כשאנחנו עדיין תופסים אותם כאמיתיות. ואז מעניין לראות איך זה קורה. והיום אנחנו נראה חלק מדוגמה אחת כזו. באמת התכונה שנדבר עליה היום היא התכונה של טביעות אצבעות, ובגלל שדי ברור שזו תכונה מורכבת, גם ברור שהתהליך שבו מגדירים אותה כתורשתית וכגנטית, מחייב איזושהי אקטיביות מצד המדענים, או במקרה הזה המדענית המעורבת, זה לא נגיד גובה או צבע אפון, גם שם המדענים מעורבים, אבל בכל זאת תכונות קצת יותר פשוטות, וחוץ מזה זה גם תכונה שדי מהר הפכה להיות בעלת משמעויות חברתיות, משפטיות, אפילו גזעיות, ולכן זה גם מקרה מעניין ועשיר בהקשר של היחסים בין מדע לבין חברה. בקיצור, אפשר לדבר על זה היום, ויש לזה גם כמה צדדים יהודיים גרמנים, שבזכותם אני ככה השתחלתי לזירה הזאת, ואתם יכולים לשמוע אותי, ואני יכול לדבר איתכם. אז זאת הייתה ההקדמה. עכשיו אפשר להתחיל. לפני שנדבר על אותה חוקרת בונבי, אני רוצה לדבר על שלושה הקשרים, שבהם אנשים בכלל התעסקו עם טביעות אצבעות, בסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20. וההקשר הראשון היה של זיהוי.
לסייע למשטרה בזיהוי פושעים, וגם לסייע למדינות לשלוט על כניסה של מהגרים. עכשיו, לזיהוי פושעים, השיטה של סוף המאה ה-19 באירופה הייתה זו של אלפונס ברטיון, הקרימינולוג הצרפתי, והיא כללה צילום של כל מיני חתיכות של הפנים כדי לקטלג אותם, ואז לזהות פושעים אם הם כבר השתחררו. עכשיו תפסתם מישהו ואתם לא יודעים אם זה מישהו שכבר היה אצלכם פעם, אז אפשר לבדוק את זה. הייתה ועדה בריטית שהוקמה בתחילת המאה ה-20 כדי להשוות בין השיטה של ברטיון לבין, כן, שנראית ככה בגדול, לבין השיטה של טביעות אצבעות. ודי מהר הם הגיעו למסקנה חד משמעית שטביעות אצבעות הן יותר יעילות, יותר מהירות, יותר זולות, יותר אמינות, יותר קל להכשיר כוח אדם גם כדי לקחת אותם וגם כדי לזהות אותם מאשר המדידות האלה של ברטיון. כמובן, מרגע שבונים קטלוג של טביעות אצבעות, אפשר להיעזר בו לא רק כדי לזהות אנשים שהמשטרה תופסת, אלא גם אנשים שהמשטרה לא תופסת. כן? כלומר, כאלה שהשאירו את טביעות האצבעות שלהם מזירת הפשע, אי אפשר לעשות את זה עם השיטה של הצילומים של ברטיון. אבל אם כבר בונים קטלוג כזה, אז אפשר להשתמש בו גם כדי לתעד את טביעות האצבעות של פועלים זרים, כשהם הולכים לביקור מולדת, כדי לוודא שכשהם חוזרים, זה באמת הם. ולכן זו הייתה הדרך המועדפת לרישום של פועלים סינים בארצות הברית, שאם לצטט את גולטון, הזיהוי שלהם תמיד הציב קושי, או של הודים בבנגל, כמובן, זה בדיחה, השיקופית הזאת, זה באמת אותו פרצוף עם סרוקות שונות, או הודים בבגל שהבריטים התעקשו שהם תמיד נטו להתחזות למישהו אחר כל פעם שהם היו צריכים להופיע בפני בית משפט ודברים מהסוג הזה. עכשיו אני רוצה לרגע להתעכב על הרעיון הזה של בניית קטלוג של טביעות אצבעות. קטלוג כזה, כדי שהוא יהיה שימושי, צריכה להיות דרך לחפש בו בקלות, כשאתם נתקלים באיזה טביעת אצבע חדשה, כדי להשוות אותה לטביעות אצבע שנמצאות אצלכם בקטלוג, אחרת אתם לא תעברו על 50,000 ותחפשו למה זה דומה. וכדי שאפשר יהיה לחפש בו, צריך לחלק אותו לקטגוריות על פי פרמטרים ברורים. והחלוקה שענתה לצורך הזה הייתה החלוקה של גולטון, שהזכרתי קודם, למערבולות, לולאות וקשתות, שמה שמבדיל מבחינה פורמלית בין הצורות האלה, זה מה שמכונה הדלטות. היום אומרים דלטה, כולם נכנסים למקלט, אבל הדלטות זה נקודות שבהם הקווים מתפצלים לכיוונים ככה, כן, הם רצים ביחד ואז הם מתפצלים לכיוונים כמעט הפוכים. בקשת אין דלטות כאלה, הקווים בגדול רצים כל הזמן במקביל. בלולאה או לולאה זה מה שקורה כשיש רק בצד אחד דלטה כזאת, ומערבולת זה מה שנוצר כשיש בשני צדדים פיצול כזה, דלטה כזאת. אבל כמובן שחלוקה רק לפי הצורות האלה לא מספיקה כדי למיין קטלוג גדול ואז גם למצוא בו, משהו צריך עוד חלוקות משנה, וחלוקת משנה כזאת אפשרית על פי כמה קווים מפרידים בין הדלטה לבין מרכז הצורה. אפשר להחליט מה זה המרכז של הצורה ולספור כמה קווים חוצים יש בדרך, כמה חריצים. מצאתם טביעת אצבע, למשל שהיא לולאה עם 13 קווים כאלה חוצים, עכשיו אתם הולכים לקטלוג, מחפשים בקטלוג את הלולאות עם ה-13 קווים, ואז כבר שם משווים את הטביעת אצבע שלכם למה שיש בקטלוג, ואז אתם צריכים להשוות לפי משהו אחר. אבל כמובן אפשר גם לחלק את הלולאות להאם הן רדיאל או אולנר, נגיד פונות לכיוון האגודל או לא, אבל גם אחר כך על אותם טביעות אצבעות יש את מה שגלטן קרא לו המינושיאי, שזה עוד כל מיני נקודות קטנות על הצורה שבהם הקווים קצת מתחברים או מתפצלים או נפסקים, והן כבר ייחודיות לגמרי. אז אם תבחנו מספיק כאלה, לא סביר שהן יהיו זהות בין אנשים שונים. אוקיי, אז יש לנו קטלוג. במאמר מוסגר אני רוצה להגיד עוד משהו, וזה שהעובדה שמתעסקים בטביעות אצבעות ולא באצבעות עצמם, היא לא עובדה מובנת מאליה. אנחנו בעצם, כן, הנה קטלוג כזה של טביעות אצבעות, אנחנו מתעסקים בעצם בהטלה, או כן, פרויקציה של צורה תלת-ממדית על מישור דו-ממדי. ברגע שעושים הטלה כזאת, אז כל מיני סוגים של מידע נאבדים, למשל הגובה והעומק של החריצים שיוצרים את הצורות, תוסיפו לזה את ההנחה שהייתה מאוד חיונית לעבודה הקרימינולוגית, שאומרת שטביעת אצבע ייחודית לבן אדם, וגם לא משתנה כמעט במהלך חייו, לא מושפעת מגדילה, מהזדקנות,
משינויים בתזונה, מחשיפה לשמש. זאת הנחה שבתוכה מכילה עוד הנחה, והיא שזה שווה זה, כן? כלומר שדברים כמו אורחים, מרחקים, זוויות, הם לא מעניינים. למה? כי הם כן משתנים במהלך החיים. במילים אחרות, יש לנו כאן דוגמה מאוד מוחשית לאופן שבו ההקשר של זיהוי, של הטבעה, של קטלוג, בעצם מכתיב את ההבנה של מה האובייקט הנחקר, גם האובייקט המדעי. אני רוצה לחזור למתודה של ספירת קווים שהזכרתי קודם, וגם להגיד שמה שהפך את השיטה הזאת לתקפה ורלוונטית הייתה העובדה שהספירה הזאת לא השתנתה על אצבע של בן אדם מרגע שהוא נולד, ולמעשה המכשלה היחידה הפוטנציאלית להשתמש בספירת קווים כזאת הייתה העובדה שהיא לא רלוונטית לקשתות, נכון? לקשתות אין דלתא, אין מאיפה לספור את הקווים למרכז הצורה, אבל רצה הגורל וקשתות הן די נדירות, מופיעות על סדר גודל של 7% מהאצבעות. אז קשתות לא מונעות מספירת קווים להפוך למרכזית, באופן שבו מארגנים קטלוגים של טביעות אצבעות. אפשר לנחש שאם קשתות היו יותר פופולריות, אז היו צריך למצוא דרך, או מתודה אחרת למיון שהיא לא של ספירת קווים. אוקיי, עד כאן הקרימינולוגים ופקידי הגירה, לא רק הם אבל מתעניינים בטביעות אצבעות, גם חוקרי אבולוציה. ושמתי פה את דרווין להשגיח עליהם. במחצית השנייה של המאה ה-19, כל מיני חוקרים התחילו לבחון את כפות הידיים של בני אדם, של פרימטים, של יונקים, של חולדות, ועשו אנטומיה משווה, ובחנו עוברים, והתחילו לשאול שאלות על האופן שבו התפתחה באבולוציה כף, שבה אין שערות, ויש אורים כאלה, קמטים צפופים, מה שמגביר את החיכוך בזמן ההליכה או בזמן הטיפוס. ואז הלחץ של הסלקציה גורם לזה שהשטח הזה יגדל, כי זה מועיל לחיות שיש להם את הדבר הזה. ובהקשר הזה, טביעות אצבעות זה רק נקודת הקצה של תהליך אבולוציוני ארוך, וגם הם, כמו כל כף היד, בעצם נבררו בגלל היכולת שלהם לסייע, או במישוש, כן, בתחושה, או בחיכוך ותפיסה. כלומר, זה לא סתם שצורה מסוימת הופכת נפוצה ואחרת לא, זה עדות לפונקציונליות האבולוציונית של אותה צורה. אז זה קבוצה שנייה של אנשים שמתעניינים בטביעות אצבעות, והקבוצה השלישית שהתעניינה בנושא הזה, זה לא הייתה מפרסמים של עדשות מגע, אלא חוקרי תורשה או גנטיקה מנדלית. והחוקרים של גנטיקה מנדלית, או החוקרים של גנטיקה בתחילת המאה ה-20, בדרך כלל בחרו תכונה אחת, או נורמלית או פתולוגית, וניסו לעקוב אחריה. באופן הכללי, אם התכונה הזאת הופיעה בכמה מקומות בגוף, כן, אומר צבע פרווה, זה לא מאוד משנה, עדיין היה צבע עיקרי. לחילופין זה לא מאוד שינה כי הגוף היא סימטרי, כן, אם אתם מתעניינים בצבעי עיניים, אז אמנם יש לנו שתי עיניים לרובנו, אבל הם לרוב באותו צבע, ואם הם לא, זה כשלעצמו הפך להיות התכונה הנחקרת. עכשיו נסו לדמיין איך היה נראה המחקר התורשתי של צבעי עיניים, אם לכל אדם לא היו שתי עיניים אלא 10, שכל אחת מהם יש לה צבע משלה, שלא בהכרח קשור לצבע של העין לידה. זה פחות או יותר נקודת המוצא של חקר התורשה של טביעות אצבעות. הסטטיסטיקות הראו שהחלוקה של צורות בין האצבעות הייתה מאוד לא אחידה, באצבעות מסוימות בדרך כלל היו לולאות שנטו לכיוון האגודל, ואחרות היו מערבולות. לחוקרי אבולוציה היו לפעמים הסברים ללמה זה ככה, ולחוקרים של גנטיקה זה סיבוך די רציני. כי מה הם צריכים להניח, כן? שכל אצבע נורשת עם הגנים שלה, כאילו זה אצבעות זה איברים נפרדים ובלתי תלויים, או להפך, שכל האצבעות יחד מושפעות מאיזה אצבע היפותטית פנימית כזאת, שכן, ממוצעת, טיפוסית, שנמצאת אצל כל אחד בגוף ולא רואים אותה. שתי הגישות האלה אפשריות מבחינה תיאורטית, כל אחת יש לה השלכות אחרות לגבי איך חוקרים את הדבר הזה. על זה צריך להוסיף עוד סיבוך, וזה שבראשית המאה ה-20, מחקר מנדלי מתבסס ברובו על איסוף של אילנות יוחסין, שבהם אותה תכונה הופיעה כמה פעמים. אם זו תכונה פתולוגית, כן? המידע לגבי למי היה איזשהו עיוות בכף הרגל, או המופיליה, או אפילפסיה, אנשים ידעו את זה גם 2-3 דורות אחורה, זה המידע שהסתובב, אפשר היה למצוא לו עדויות, רישומים רפואיים, ידע בקהילה, דברים מהסוג הזה. אבל אף אחד לא ידע איזה טביעת אצבע הייתה לו, ובטח לא איזה טביעת אצבע הייתה לסבתא שלו. כן? היחידים שהיה להם מידע לגבי טביעות אצבעות, היו רשויות ההגירה והמשטרות. אבל רוב הפושעים ומאגרי העבודה לא הביאו את המשפחות שלהם איתם לתחנת הרישום. ולכן הדרך היחידה לאסוף מידע על טביעות אצבע הייתה ביוזמה של החוקר עצמו. אוקיי, אז זאת הזירה שלתוכה בונבי עמדה לצעוד. יש כאן 3 קבוצות של מומחים,
הבירוקרטים, שוטרים, פקידי הגירה, הזיאולוגים, אמבריאולוגים, חוקרי אבולוציה, וחוקרי גנטיקה מנדלית. וכבר אני אעשה לכם ספוילר ואגיד שהטריק של בונבי היה, שהשתמשה במידע שאספה הקבוצה הראשונה, הביאה מומחיות של הקבוצה השנייה, והצליחה לעשות פריצות דרך בתחום של הקבוצה השלישית. אז בואו נדבר על בונבי באמת. בונבי החליטה שהיא מתעניינת בתביעות אצבעות, אחרי שהיא כבר פיתחה קריירה די מרשימה, הייתה לה הכשרה כביולוגית ימית, כמו שהזכרתי קודם. רגע, הנה היא. וגם הכשרה בזיאולוגיה וברפואה, היא למדה אצל מיטב המדענים בחוץ לארץ, פרסמה עבודות על כרומוזומים ואיך שהם מתנהגים, ובגיל 40, קצת יותר מאוחר מהתמונות פה, בשנת 1912 היא הפכה להיות האישה הראשונה שקיבלה פרופסורה בנורווגיה, והמנהלת של המעבדה הזיאולוגית של מה שהיום אוניברסיטת אוסלו. 4 שנים מאוחר יותר, היא כבר יסדה את המכון למחקר תורשתי של האוניברסיטה, ויזמה שורה של מחקרים על תורשה בכל מיני אזורים הרריים מרוחקים בנורווגיה. מחקר שבעיניה היה חיוני לא רק בגלל שזה יפה שם, אלא גם בגלל שהבידוד של אותם אוכלוסיות התחיל להתפוגג, הם התחילו יותר להתערבב, ויחד איתו מבחינתה ההזדמנות לחקור אוכלוסיות שתקופה ארוכה בעצם עברו איזשהו סוג של רבייה פנימית במשך הרבה זמן, ומרבית המחקר שלה במחצית השנייה של שנות ה-10 התעסק בכל מיני פתולוגיות רפואיות, בראשם מה שנקרא פולידקטיליה, שזה שצומחת איזה אצבע שישית בכף הרגל או ביד, ושפה שסועה והמופיליה וגמדות, והנטייה ללידת תאומים, והיא אספה אינפורמציה משלל מקומות ורופאים, והרכיבה כל מיני עצי משפחה מאוד מאוד ענפים, אבל היא גם הכירה בזה שהערך של עבודות שלה מוטל בספק, כי המידע על דורות קודמים קצת בעייתי, כן? סבא היה נמוך, הוא היה גמד או שהוא היה סתם נמוך. אבל בגלל שהיא בכל זאת התעסקה עם זה, היא למדה להכיר מקרוב את הספרות הרלוונטית ואת השאלות שנגעו למקור של פתולוגיות, למשל האם הוא בשלב ההתפתחות העוברית, ובאופן יותר ספציפי גם את המחקרים שנגעו להתפתחות של כל מיני עיוותים בכפות הידיים והאצבעות. ואחד הדברים שבונבי למדה להכיר בהקשר של אותה פולידקטיליה שהזכרתי קודם, זה שהתכונה המולדת הזאת של אצבע נוספת, יכלה להתבטא על כפות ידיים ורגליים שונות, בצורות שונות ובדרגות שונות. וההבדלים האלה בביטוי של התכונה למעשה היו חיוניים כדי להגדיר אותה כתכונה גנטית. כי הם סיפקו את החיבור הגנאולוגי בין אותם בני משפחה שאצלם ראו ממש אצבע שישית, לבין כאלה שכמעט אי אפשר היה להבחין בה לכל היותר אם מי ששה להם את הכף יד הרגישה איזה בליטה קטנה מתחת לאור. והשונות הזאת, הווריאביליות הזאת, בביטוי של התכונה בעצם אפשר להסביר את העובדה שעצי המשפחה לא תמיד הראו תורשתיות מובהקת, כמו שרואים פה, ועדיין לטעון שזו הייתה תכונה מנדלית פשוטה, אפילו דומיננטית, כלומר כזאת שלא מקפצת על פני דורות. היא עברה מאחד לשני, אבל פשוט אצל חלק כמעט לא רואים אותה. בזמן שבונבי עוסקת במחקרים האלה, עשרות אלפי טביעות אצבעות הצטברו אצל, על גבי כרטיסיות במשרד הרישום או הזיהוי של קריסטיאניה לימים אוסלו, והכרטיסיות האלה סודרו וכותלגו על פי שיטה שפיתח רופא מפורסם באותם ימים בשם אנדרס דאי. דאי הגיע למשפחה מאוד מכובדת בפוליטיקה ובאקדמיה בנורווגיה, ב-1892 הוא התמנה להיות המפקד של בית הכלא הידוע של קריסטיאניה, של אוסלו לצורך העניין, ושיטת הכתלוג שלו כמנהל בית הכלא הפכה להיות השיטה הסטנדרטית בנורווגיה באופן כללי. ורצה הגורל, ודאי היה דוד של בונבי, אח של אמא שלה, שאותה היא לא כל כך הכירה, כי האמא נפטרה כשבונבי הייתה בת 4, ועדיין דוד. לא ידוע על קשר ישיר בין בונבי או בין דוד דאי, אבל את הבן שלו אנחנו יודעים שהיא הכירה והייתה איתו בקשר, כך שאין ספק שבשלב זה או אחר, אולי אפילו באיזה ארוחת ערב משפחתית, היא התוודעה לעבודה של הדוד על טביעות אצבע והמיון שלהם. ואם זה לא הספיק, בינואר 1921 בונבי, בתור החוקרת החשובה ביותר של תורשה בנורווגיה, נתבקשה לספק חוות דעת מומחה לבית משפט במקרה שנגע לאבהות במחלוקת של מישהו, והבקשה כללה גם לטביעות האצבע של המעורבים.
בהמשך ישיר לבקשה הזאת שלה, שיפנו אליה, קרה עוד משהו שבו כנראה הקשרים המשפחתיים של בונבי לא הזיקו, וזה שהמנהל של משרד הרישום הפלילי של אוסלו הסכים להעניק לבונבי גישה לכל הכרטסאות של טביעות האצבע שהיו אצלו, הוא אמר, הדוד שלך זה ההוא, יאללה, קחי, ומדובר בטביעות אצבע של כמעט 25 אלף איש, עשו את החישוב 10 טביעות לכל בן אדם, זה כבר משהו כמו 250,000 טביעות אצבעות. שעל זה בונבי הוסיפה עוד איזה 200 איש שהיא, ככה, מהמשפחות שהיא כבר הכירה, לקחה את הטביעות אצבע שלהם, והם היו בכל מיני משפחות. עכשיו מה שבונבי עשתה זה נגשה לחלץ את הדפוסים הסטטיסטיים של אותם כרטסות, היא הייתה צריכה לארגן מחדש את המידע שם, כדי שהיא תוכל להתחיל ככה לחקור אותו בלי קשר לאיך שהוא מויין על ידידות שלה. אני לא אכנס כאן לפרטים הטכניים, זה מסוג הדברים שאני אוהב למצוא בארכיון, אבל רק אני אוהב למצוא אותם, אחרים מעדיפים לברוח מהם, ולכן אני אאפשר לכם גם לברוח מהם. אני כן רוצה להגיד, בשורה התחתונה שהיא גילתה כמה דברים מעניינים. חלקם נגעו לאבולוציה של הצורות, ולשאלה על מה הצורות היותר מוקדמות ומה היותר מאוחרות, מה הפונקציות של האצבעות, ואיך זה השפיע על השכיחות של כל מיני צורות על כל מיני אצבעות. אני רוצה אבל להתמקד בממצאים המנדליים שלה. בונבי הבחינה בכך שהדפוסים של טביעות אצבע על גבי אצבעות שונות של אותו בן אדם, לפעמים גם של בן אדם ואביו או אחיו כשהיה לה את זה, הרבה פעמים אפשר להבחין בהם במין סדרה של שינויים, שנעים מצורה אחת לכיוון צורה אחרת. בסוף ההרצאה שלי אתם מוזמנים לבחון אם זה ככה גם אצלכם, והמסקנה שלה הייתה שכל הסדרה הזאת משקפת בסופו של דבר איזשהו עיצוב גנוטיפי, עיצוב פנימי גנטי שמתממש אחרת או מתגשם אחרת על כל אצבע, ברמה יותר או פחות גבוהה. זה אם אתם זוכרים, אחת האפשרויות התיאורטיות שהזכרתי קודם. ובאופן מעניין היא מנסחת את ההבחנה הזאת ממש באותה מילים שבהם היא ניסחה כמה שנים לפני כן את המסקנה שלה לגבי פולידקטיליה. ששם היא אמרה, התכונה הזאת של האצבע השישית נורשת באופן דומיננטי, אבל מתממשת ברמה פחות או יותר גבוהה, או יותר או פחות גבוהה אצל כל בן אדם. כלומר, כלפי חוץ יש שונות בביטוי של שש אצבעות, גם בין גפיים שונות, גם בין משפחה שונים, אבל עמוק בפנים זה אותו גן מנדלי דומיננטי פשוט. אותו דבר היא אומרת עכשיו לגבי אצבעות. כל 10 האצבעות מבטאות את אותו מערך גנטי פנימי. אבל אם זה ככה, איך אפשר לגלות מה הדפוס של אותה אצבע היפותטית פנימית גנטית? כן? בשביל לעשות את זה צריך לגלות מידע מכל 10 האצבעות ולהגיע לאיזה מין צורה ממוצעת פנימית כזאת. וזה דרש בין היתר להיפטר מהחלוקה לקשתות ומערבלות ומלאות שלא התאימה. ובונבי בסופו של דבר זיהתה 3 אלמנטים תורשתיים שיכולה לחלץ מתוך האצבעות. הראשון היה שהצורות על האצבעות יכלו להיות או מעגליות או אליפטיות או משהו ביניים כזה, והיא מצאה דרך לחשב את המעגליות הזאת לגבי נולאות, אפילו לגבי קשתות. והיו הבדלים בין האצבעות בעניין הזה, אז היא החליטה שהאצבע הרביעית היא זאת שקובעת, היא הכי מייצגת את המעגליות של האצבע הפנימית העמוקה, כן? ואיכשהו אמרה שכנראה שהנטייה לצורות אליפטיות היא דומיננטית על גבי הצורות מעגלית. חוץ מזה, על חלק מהאצבעות היה מין טוויסט פנימי כזה של הצורה, וזה היא חשבה שדומיננטי לגבי צורה בלי טוויסט. איך יודעים האם יש לך טוויסט או לא? בוחנים את כל האצבעות הפעם, לא רק שתיים, ואם יש טוויסט על אחת מהם, אז יש לך את הנטייה או לך, את הנטייה לטוויסט הזה. ודבר שלישי זה מה שהיא קרא לו הערך הכמותי. אני הולך לדבר דקה על הערך הכמותי, אם עוד לא אכלת את התפוח, זה הזמן לאכול אותו, כי זה ירגיש קצת מפחיד, אבל אחרי דקה נעבור את זה, אז כאילו תהיו איתי, נעבור את זה ביחד. הרעיון אומר ככה, תראו, הולכים, מסתכלים על כל האצבעות. מה עושים לגבי כל אחת מהאצבעות? אז חוזרים לספירת קווים, חריצים הזאת מהדלתה, זוכרים אותה? אז יש לנו פה למשל לולאה, לולאה יש לדלתה רק בצד אחד, סופרים חריצים מצד אחד, יש 17 מצד אחד, אין מהצד השני, זה לולאה. אם זה היה מערבולת, היה גם המספור מהצד השני. אז יש 0 מצד אחד, 17 מצד שני. לוקחים את ה-0 וה-17 הזה, מכניסים את זה למין טבלה כזאת, שבסוף ממיינת את כל האפשרויות של כמה חריצים יש ל-1 מ-11 קלאסה, כן? בין 0 ל-10,
אז 0 ממויין לקלאס 0, ו-17, אם אתם רואים, ממויין לקלאס 9, אז בסופו של דבר הופכים את המספרים ל-0 ו-9, עכשיו עושים ממוצע, יצא 4.5, אז הערך הכמותי של האצבע הזאת הוא 4.5, עכשיו עושים את זה לכל ה-10 אצבעות, סוכמים את הכל, הגעתם לערך כמותי. נשמע נחמד, נכון? חכו. עוד לא סיימנו, עכשיו מה הערך הכמותי הזה מייצג? פה מגיע תנועות ביס עכשיו זה עם הדבש, עכשיו זה הרגע שמוסיפים גם את הדבש, היא עשתה איזו סטטיסטיקה מתוך כל התביעות אצבעות שלה, רק ל-26 אנשים היה את הערך של 0, ושניים מתוך זה, זה בערך כמו אחד, זה בערך כמו אחד לשתיים בעשירית, לא משנה, יש פה קצת נפנוף ידיים שלא צריך להיכנס לפרטים שלו, המסקנה שלו בסופו של דבר, זה שמה שקובע את הערך הכמותי, זה 10 גנים או 5 זוגות גנים, שהיא קרא להם A, B, C, D, E, אם יש לכם כל A קטנה או B קטנה, כל עוד קטנה תורמת 0, וכל A גדולה או B גדולה תורמת 10, אז אם יש לכם רק את הדומיננטים, יש לכם דרך כמותי 100, רק את הרצסיבים כביכול את הערך 0, ואיזושהי קומבינציה שלהם נותנת ערך בין 0 ל-100, וזהו, וככה מגלים מה הגנים שכביכול עובדים מאחורי התורשה של טביעות האצבעות, אחלה, פשוט ויפה. עכשיו, כן, אתם מבינים כבר מהנימת קול שלי, שכל הלוליינות הזאת תלויה על חוטים מאוד דקים, היא לא מופרכת לגמרי, אבל זה ככה, למשל לא ברור בכלל מה הצדקה לטבלה הזאת, למה היא מחולקת ככה, ועוד כל מיני בעיות אחרות. באופן כללי די ברור שמה שמניע חלק מהמהלכים, זה העדפה אסתטית לספור דברים בעשרות, הכל בסוף הופך להיות 10 גנים, 10 נקודות, 10 כפול 10, אבל מי שכל היום סופר תביעות אצבעות, אז זה הגיוני שהוא ככה אינטל, איזה מין אסתטיקה כזאת של עשרות. הבעיה האמיתית בכל הסיפור הזה, זה שאם עכשיו כבר הבנו, נגיד שהיינו מבינים בגדול את המודל, נגיד שהבנתם את המודל הזה של בונבי, אז זה מה שהציע ב-1923-24, ואז היא החליטה לשנות את זה. וזה קרה בעקבות מחקרים שהיא עשתה על עוברים, על עוברים אנושיים, שהיא השיגה ממרפאת נשים שבשמרו עוברים שעברו הפלה, והתחילה לצלם ולנתח ולבחון במיקרוסקופ את האור של העוברים האלה, כדי לחשוף את האופן שבו התפתחו שכבות אור וכלי דם ועצבים על האצבעות בין החודש השלישי לרביעי של ההיריון, ואיך זה קבע את התצורה בזאת. ומסתבר שעל האצבעות בחודש השלישי של ההתפתחות העוברית, הופיעו מין קריות כאלה מתחת לאור, רגע, קליק, יש, זה מחקרים, לא צריך כרגע את זה. כן, קריות מתחת לאור, שנקראות volar pads, והקריות האלה הופיעו ואז נעלמו, וגם הם השפיעו על טביעת האצבע. ובהתחלה, כשבונבי מדווחת על זה ב-1927, היא אומרת, הממצאים שלי תואמים באופן הטוב ביותר האפשרי את ההשערות הגנטיות שלי, אבל ככל שהיא מתקדמת, ועושה עוד ועוד ניתוחים של עוד ועוד עוברים, אז היא הבינה שהיא צריכה לשנות את המודל הזה. אז בהתחלה השינויים הם יחסית קטנים, איך מחשבים בדיוק עם הצורה מעגלית או אליפטית, אבל בסופו של דבר, ב-1931 היא כבר מציעה שינוי יותר רדיקלי, למשל, זוכרים את הערך הכמותי, הערך הכמותי הזה בעצם שיקף את העובי של האפידרמיס העוברי, שכבת אור עבה על האצבעות, גרמה ליצירת קשתות, שכבה דקה ללולאות או מערבולות, ומה שגרם להקטנה של שכבת האור, זה אותם קריות האלה על כל אצבע ואצבע. כלומר, מה שאפיין בן אדם מבחינה תורשתית, זה קודם כל העובי הבסיסי של האור על האצבעות. איך יודעים מהו? אז מחפשים את האצבע שבה יש הכי הרבה ריג'ז, הכי הרבה חריצים כאלה, בין הדלטה לבין המרכז, ושוב, אני רץ עכשיו, זה הקטע הטכני, זהו, עוד רגע עוזבים את הקטעים הטכניים, אבל אם יש מעל מספר מסוים, מעל 22 חריצים על הערך עם הכי הרבה חריצים, אז זה משהו שהוא תכונה רצסיבית, ואם יש מתחת זה תכונה דומיננטית, ויש שני גנים שקובעים את זה, אבל יש גם את הקריות האלה, הקריות האלה מקטינות, אז מסתכלים על האצבעות שקרובות לאגודל ורחוקות מהאגודל, ומהם מייצרים עוד שני ערכים, עוד שני גנים כביכול, R זה רדיאל ו-U זה אולנר, גם סופרים חריצים, משווים, מחסירים, בסוף מקבלים כל מיני גנים. יופי, עכשיו הבנתם הכל, מה שחשוב שתבינו זה שיש פה שיטה חדשה, שונה, כן? לא, אז תשכחו מה-C וה-T והגנים שראינו קודם, גנים אחרים לגמרי, ויש דרך פרקטית לעבוד איתה, סופרים קווים, מחסירים, מגיעים לגן. עכשיו בואו נעבור לזירה שבה תרגישו קצת יותר נוח, וזה הצד של מערכת המשפט.
כבר בעשור הראשון של המאה ה-20, מה שנקרא דקטילוסקופיה, כן, המדע של להסתכל על טביעות אצבעות, הופכת לפרקטיקה מקובלת לזיהוי פושעים בכל מיני מדינות ובתי משפט. בעשור השני של המאה ה-20 זה כבר נראה מפתה להרחיב את השימוש בטביעות אצבעות, כדי לדון גם בשאלות שנוגעות לאבהות במחלוקת. וכל מיני משפטנים מתחילים לגלגל את הרעיון הזה. אבל די מהר הם מתקלים במתח מסוים, כי הם כבר טענו בתוקף שטביעות אצבעות מזהות אדם מסוים. אז איך זה בדיוק מסתדר עם זה שהן תורשתיות? תורשה אומרת דמיון בין הורים לילדים, בין אחים, בין אחים תאומים. ככל שהדמיון יותר גדול, האמינות של זה שאני מזהה דווקא פרט מסוים ולא אחר, הולכת ויורדת. אחד המשפטנים ממש אומר, העובדה שאנחנו משתמשים בשיטה הזאת בבתי משפט לצורך זיהוי, אומרת שהתביעות לא יכולות להיות תורשתיות. כן? כלומר, הפרקטיקה המשפטית מכתיבה את מה יכולה להיות המציאות הביולוגית. אחד אחר אומר, אם אנחנו המשפטנים נודה בזה שטביעות האצבע עוברות בתורשה, אז האמינות של כל העיסוק שלנו בנושא הזה תרוסק לחלוטין. אז כביכול יש פה מתח לא פתיר, האמת היא שיש לו פתרון מקובל למדי, וזה להחשיב את הצורה הכללית, הלולאות או מה שזה לא יהיה כתורשתית, אבל את המינושי האלה, את הנקודות הקטנות האלה, לרנדומליות ולא תורשתיות, למשל תאומים זהים, זהים בצורות, אבל שונים בנקודות הקטנות האלה. כאן אגב יש עוד היבט שקשור למומחיות, עדות מומחה לגבי דמיון בטביעות אצבע בבית משפט, גם אתם יכולים לעשות, זה דורש קצת ניסיון, אבל מעט מאוד רקע תיאורטי, צריך פשוט להשוות, כן? מצא את ההבדלים. אבל ניתוח של קשרים תורשתיים בין אנשים, זה כבר דורש הנחות על איך עובדת תורשה, כי זה מחייב השוואה בין צורות שונות של אנשים שונים. בונביק, הזכור, ב-1921 מקבלת פנייה לספק בדיוק חוות דעת כזאת, ושמונה חודשים מאוחר יותר היא מרצה בניו יורק בכנס הבינלאומי השני של אוגניקה, והיא מתחילה את הדברים שלה בלציין שהידע התורשתי ככל שהוא מתקדם, כך הוא יידרש יותר באולמות בתי המשפט, לפתור שאלות של אבהות, יש עוד ועוד בקשות כאלה מצד עורכי הדין, ואנחנו צריכים, אנחנו החוקרים צריכים לנסות לספק להם תשובות. שנתיים שלוש מאוחר יותר, 1923-4, נראה שהיא מספקת תשובות עם המאמרים שלה על הגנים שקובעים את הצורה והטוויסט, הערך הכמותי, המאמרים הראשונים. בתגובה מתחיל בגרמניה דיון בין גניקולוגים, בין גניקולוגים על התיאוריה שלה, כי גניקולוגים היו מי שעד אז נקרא לספק חוות דעת על הסבירות שילד שנולד בזמן מסוים הוא אכן או לא יכול להיות הצאצא של אדם מסוים. באופן כללי יותר, גרמניה, שנות ה-20, המוטיבציה להיעזר בידע רפואי, אנתרופולוגי, אוגני, דיגנטי, כדי לפתור בעיות חברתיות, היא מאוד גבוהה, רופאים וגנטיקאים מחפשים מגוון דרכים להפוך את העבודה שלהם לבעלת רלוונטיות ציבורית. ב-1927 מוקם בברלין מכון קייזר וילהם לאנתרופולוגיה, תורשה אנושית ואוגניקה שרואים פה, עם השקעות של קרן רוקפלר. קרן רוקפלר, אגב, הנציג שלה בגרמניה, פחות או יותר, זה הבחורצ'יק הזה, זה הרגע להנחת רווחה. יהודי גרמני יש לנו בסיפור, גם יהודי וגם גרמני, היינריך פול, הוא המזכיר של רוקפלר בגרמניה, יותר נכון של הוועדה לקידום מדענים בתחום הרפואה של הקרן, ובינואר 1927 הוא ככה מדבר בפני האיגוד הרפואי פורנזי של ברלין, ומאיץ בשופטים, בואו תעזרו בנו הרופאים לשאלות של תורשה, אנחנו כבר נבחר מה הסממנים התורשתיים שהם הכי מתאימים למקרה נתון, האם זה סוגי דם או תביעות אצבעות או מה שזה לא. כנראה של המילים של פול הייתה השפעה, כי חודש מאוחר יותר, שופט בברלין מבקש חוות דעת מומחה על הסבירות של אבהות ביולוגית במקרה שבו הוא מטפל, והמומחה הוא לא פחות מפריץ שטרזמן, גם כן יהודי, מייסד הליגה הגרמנית לרפואה משפטית, האיש שכתב את הטקסטבוק בנושא, הוא גם האיש שניתח את הגופה של קארל ליבקנכט ורוזה לוקסמבורג וחיבר את הדוח הפתולוגי על נסיבות המוות שלהם. והמשימה הנוכחית של שטרזמן היא פחות דרמטית, יש איזה טיפוס שהכחיש שהוא האבא מחוץ לניסויים של נערה מסוימת, ושטרזמן מתבקש לחוות דעה. דעתו, כנראה שהוא כן האבא, שום דבר בטביעות אצבע לא יכול לשלול את זה. והמקרה הזה זה כנראה המקרה הראשון בגרמניה של שימוש בטביעות אצבע לקביעת אבהות, ובתור הראשון יש בו גם עוד היבט אופייני לתקופה, העורך דין של האבא,
כדי להכחיש את האבהות של הלקוח שלו, ועל הדרך גם להשחיר את פני האמא, טען שהאמא קיימה יחסים עם איזה אדם רוסי, זה המינוח שם בטקסט, לפני שהיא נכנסה להיריון, וגם שהנערה המדוברת הייתה מטיפוס שמי, אתם מבינים כבר את הקוד של איזה סוג של רוסי זה, וזה בזמן שהלקוח שלו הוא מטיפוס גרמני טהור. שטרסמן המומחה לא מתנגד באופן עקרוני לסוג כזה של טיעון, אבל הוא אומר שהוא לא מצא בנערה שום עדות לטיפוס שמי, גם היא וגם האמא וגם האבא היו בלונדינים עם עיניים כחולות, כך הוא. שנה אחר כך, 1928, בית משפט בהמבורג, גם כן נעזר בחוות דעת מומחה, על דמיון בין טביעות אצבעות בסוגי דם, אבל השופטים עדיין לא, ככה קצת מהססים, הם אומרים, אנחנו מבינים שהמחקר בנושא עדיין ככה בתנועה. בינתיים בפרנקפורט, שני חוקרים, 1928, זאת פרנקפורט לא ב-1928, שני חוקרים במכון לרפואה משפטית של האוניברסיטה, מנסים לבדוק אם אפשר להסתמך על השיטה של בונבי, עדיין השיטה הראשונה. למטרות משפטיות, האם באמת במשפחות שהם יודעים מי האבא ומי האמא, זה עובד, ההיפותזה הגנים האלה, כן? זה אפשר לעבוד עם זה. אז הם אוספים טביעות אצבעות משורה של משפחות, אבל נתקלים בבעיה שבעצם הם לא יכולים לדעת בוודאות שבמשפחות שהם בחרו, האבא החוקי הוא אכן האבא האמיתי. אז כדי לוודא, קודם כל הם לא אוספים טביעות אצבעות ממשפחות של כל מיני פועלים בלי עבודה קבועה, כי אצלם הרי ברור שהנטייה לילדים מחוץ לנישואים היא מוגברת, הם מחפשים רק משפחות שנטועות במקום, ושמגיעות ממעמד בינוני גבוה, וזה המילים שלהם, ושלא ידוע שום דבר שלילי לגביהם באותו אזור שבו הם מסתובבים. הם מצליחים למצוא 100 משפחות כאלה, עם 168 ילדים, כי בכל זאת מעמד בינוני גבוה, אולי אין ילדים מחוץ לנישואים, אבל גם אין ילדים באופן כללי, כן? אז במשפחות האלה, 100 משפחות, 168 ילדים, הם מגלים 13 ילדים, שהערכים שלהם, הגנטיים כביכול, לפי השיטה הראשונה של בונבי, חורגים מהערכים המוטופים לפי המודל שלה. 13 חריגות מתוך 168, זה די הרבה לצרכים משפטיים. באחד המקרים האלה הם מתחקרים את האבא והוא מודה שהילד לא שלו. במקרה של שתי משפחות אחרות הם אומרים, תראו, המקצועות של האבות היו דבר ראשי ועובד זמני, ולמעשה, ממש כותבים את זה, הסיבה היחידה שהמשפחות האלה נכללו במדגם שלנו הייתה מקרית. באנו לקחת טביעות אצבע במשפחה אחרת, איכותית, והמילים שלהם, והאלה התנדבו למרבה הצער לתת לנו את הטביעות האצבע שלנו. בקיצור, שיבשו להם את המחקר, הכניסו לתוכו חריגות, אבל אתם כבר יודעים מה החריגות אומרות, הבעיה היא לא בשיטה המדעית, אלא בהורים. ושוב, המשפחות האלה, הבעייתיות, עמדו בניגוד לעוד משפחה, שעליה הם אומרים, ופה אין לי ברירה אלא להביא את המקור, שבמשפחה הזאת, אין ספק לגבי הלגיטימיות של הילד, שהרי אבי המשפחה הוא פרופסור באוניברסיטה. אוקיי. כך או כך, המסקנה שלהם הייתה שעדיין יש יותר מדי אי התאמות בין המתודה של בונבי לבין מה שמתגלה במציאות, ולכן שאי אפשר להשתמש בשיטה שלה בבתי משפט, אמירה אגב שבונבי לגמרי מסכימה. הוויכוח על השיטה של בונבי ממשיך לאורך שנות ה-30, מחקר אחד מוצא שהשיטה הראשונה שלה דווקא עבדה טוב על כל מיני משפחות, ודווקא השנייה גילתה כל מיני חריגות. חוקר התאומים, מומחה, אוטמר פון פרשואר, חוקר תורשה, שידוע בעיקר בתור המנחה לדוקטורט של מנגלה, בעיקר העבודה שלו היה על תאומים, באמת בוחן את השיטה של בונבי, הוא אומר, אבל השיטה השנייה כבר, זאת עם ה-V וה-R ו-U, והוא אומר, אין כמעט הבדל בין תאומים בערכים של V, מה שאומר שזה באמת מאוד תורשתי, אז הוא ממליץ על זה, ושופטים מתחילים להשתמש בזה. יותר מזה, ב-1938 מועברת חקיקה שלפיה גם בגרמניה וגם באוסטריה, שאז היא מסופחת, חייבים להשתמש בשיטה הזאת כשמגיעים מקרים של אבהות לבתי משפט. אבל באיזה תיאוריה משתמשים? בראשונה, בשנייה, סתם בדמיון צורני? אז התשובה היא שגם וגם וגם, ותכף נראה את זה, ופה אולי זו הזדמנות להערה תיאורטית קצרה, והיא שהרבה פעמים, לא מעט הודות לעבודה של תומאס קון, יש לנו איזו תדמית כזאת לגבי עבודה מדעית, שיש איזו פרדיגמה שלטת, הכל נכנס תחתיה, ואז ככה מתחילים לעשות סתירות, יום אחד היא מתחלפת באיזו פרדיגמה אחרת.
האמת היא שרוב העבודה המדעית מתנהלת תמיד על כמה צירים מקבילים עם הנחות סותרות, וכולם חיים עם זה די יפה. כל מה שמועיל, כל מה שמחדש, כל מה ששימושי, כל מה שמעניין, יכול להיכנס פנימה, אם לא בכתב העת הזה, אז בשני, ואם לא בשני, אז בשלישי, יש מקום לכולם. אז גם כאן משתמשים בכל השיטות במקביל. אנחנו מגיעים לנאצים, כידוע לכם, חוקי נירנברג מכתיבים ש... כן, מי נחשב יהודי בגרמניה ומה זה אומר לגביו, ולא מעט יהודים באיזשהו שלב, או אפילו חצי יהודים או רבע יהודים, מבינים שההשלכות של יהודיות הן מאוד חמורות, ומנסים להתחמק מגורלם היהודי, ואחת, או אולי הם לא היהודים, אני לא יודע, אבל כאלה שמוגדרים כיהודים או חצי יהודים, ואחת השיטות לעשות את זה זה לטעון, אבא שלי הוא לא באמת אבא שלי, ולפעמים גם האבא אומר, אני לא באמת, כן, הוא רוצה להציל את הילד. המקרים האלה מגיעים לבחינה של חוקרי התורשה של הגרמנים או הנאצים, ואחד הדברים שהם עושים בשביל לבחון האם באמת זה סביר להניח שאבא א' או אבא ב' הוא האבא האמיתי, בהנחה שא' וב' הוא, אחד מהם הוא יהודי והשני הוא ארי, זה לבחון הרבה מאוד, דמיון בהרבה מאוד תכונות בין הילדים לבין ההורים, בין היתר לבחון גם את טביעות האצבעות, ולכן אתם רואים פה תפסים ככה מתוך העתיקים האלה, ושימו לב, עכשיו אתם כבר קצת מומחים בלפענח מה קורה פה, אז הנה זה ממש של הטופס של האימא, יש פה את הטביעות אצבע של, או כל הצורות, יש גם את הצורה, כן, ה-US, זה אולנר שלייפה, זה, כן, אז יש לנו פה את הווירבל, את כל הצורות הראשיות, אבל יש לנו גם כמה קווים יש מהדלטה בכל אחת מהאצבעות, אז בלולאות יש 0 בצד אחד, נכון, בווירבל יש שתי דלתות, יש מספרים משני הצדדים, אחר כך יש לזה איזשהו סוג של ממוצע, ואת ההפרשים האלה שהם, אם אתם זוכרים אותם, צריכים אותם בשביל ה-R וה-U, ומכל הדבר הזה בסוף מחשבים איזשהו ערך גנטי, של האמא ושל האבא ושל הילד ושל האבא השני, ואז בודקים האם זה סביר או מתקבל לדעת שאכן אבא א' יהיה אבא אמיתי או לא. העניין הוא, זה שדווקא בגלל שמשתמשים עכשיו כל כך הרבה בשיטה של בונבי, הבעיות בו נחשפות. ב-1944 בקלן עושים סטטיסטיקה על 4 שנים שחלפו, ומתוך 1,000 מקרים שהגיעו לבית המשפט ב-4 שנים האלה, הערך הזה של וי, הערך של בונבי, אפשר לשלול הבהות בכמעט, ביותר מרבע מהמקרים. 272 מקרים אפשר להגיד, זה לא האבא או זה לא הילד. אבל בעשירית מתוכם, גם האמא נשללה כאמא האמיתית, על האמא בדרך כלל לא, כן, יש, כלומר יש בעיה בשיטה. ב-1951, שני חוקרים ממינסטר ומרבורג תוהים, אולי אנחנו לא מצליחים למצוא פקטורים תורשתיים, כי השיטה עצמה בכלל לא גנטית. כל הספירות קווים האלה, המקור שלהם, אם אתם זוכרים את תחילת ההרצאה, זה בכלל קרימינולוגי, זה למען קטלוגי, זה לא ביולוגי מלכתחילה. ב-54, ההנחיות הרשמיות של החברה הגרמנית לאנתרופולוגיה, על איך קובעים חוות דעת בענייני אבהות, מבהירים, צריך מאוד להיזהר בשיטה הזאת של בונבי. ב-1960 יש כבר מחקר שדי סותם את הגולל על השיטה הזאת, ואומר יותר מדי חריגות. בקיצור, אחרי 25 שנה של שימוש די נרחב, השיטה מאבדת את כל מה שנותר מאמינות שלה, ולא זוכה יותר לשימוש. נותרו לי עוד 3 דקות, אז אני רוצה לשאול מה הספקנו ללמוד מהסיפור הזה. אז אם נתחיל בשאלה שהצבתי בהתחלה, איך תכונות הופכות להיות גנטיות, אז אני מקווה, אז לא נכנסנו לכל הפרטים, אבל אני מקווה שרק ממה שסיפרתי, שכנעתי אתכם שאכן הייתה כאן הרבה עבודה, שהמילה גילוי רחוקה מלתאר אותה, ושבאמת קשה מאוד לנתק פה את הקשר בין מדע וחברה ומשפט ופוליטיקה, לפחות בהקשר הזה. אבל גם אפשר להגיד, טוב, לא חוכמה, בחרת מראש בתכונה שמראש לא יכולה להיות גנטית, בטח לא בצורה כל כך פשוטה. בונבי אגב בעצמה כל הזמן הטילה ספק בתוקף של הממצאים שלה, מה שלא מנע ממנה להמשיך לשפר ולשכלל אותם, אז אפשר להגיד שבעצם הראיתי איך תכונה לא הפכה להיות מנדלי, איך הניסיון להפוך אותה לגנטית נכשל, תראו אפילו גולטון מיואש, עכשיו אנחנו יודעים למה הוא מיואש, זה לא הצליח לה, כן? ואולי גם הראיתי ששוב הראיתי, שהנאצים היו חובבנים כאלה, הם רצו ליישם כל מיני מודלים תורשתיים לא אמינים, מינו יהודים על בסיס תיאוריות חסרות תוקף, זה יותר דוגמה לפסאודו-מדע מאשר למדע רציני ואמיתי. ואני רוצה קצת לסבך את החיים ולהגיד שתי דברים. האחד,
התמונה הזאת לא קשורה, אבל רציתי להשתמש בה. האחד הוא שכמו שראינו, הנאצים בעצמם כל הזמן בודקים את התוקף של השיטה, הם אף פעם לא משתמשים בה לבד. למעשה גם הנטישה של השיטה הזאת נובעת בדיוק מהעובדה שכל הזמן הם עוקבים אחרי האמינות שלו. הדבר השני זה שאומנם הפורמולה הזאת, הספציפית של ה-V וה-R ו-U יצאה משימוש, אבל הרעיון של ספירת קווים ממש ממש לא. למעשה הוא התקבע בתוך הגנטיקה המודרנית, יש לו שם אופנתי TRC, Total Ridge Count, וב-70 השנה האחרונות ה-TRC הזה הפך להיות משתנה מאוד נחקר, אהוב, מודל לגנטיקה כמותנית אנושית, במילים של אחד המאמרים פה, אתם רואים ב-PLOS Genetics, כן? ה-Model Human Polygenetic Trait, מדענים מפתחים, לא רק חוקרים את הדבר הזה, אלא גם מפתחים תוכנות לספירת קווים על האצבע, מפרסמים לזה מאמרים, זה עסק די רציני. האם זה מחייב אותנו להסתכל אחרת על העבודה של בונבי? אולי בכל זאת הייתה כאן על משהו נכון, גם אם ההיפותזות הספציפיות של הלגנים ההם לא היו מקובלות. אולי להפך, אולי זה מוכיח שהמדע הוא כל כך שמרני, שדברים לא כך מהר יוצאים משימוש, בקשר לערך האמת שלהם. מה אנחנו חושבים אבל על המודל הזה של בונבי? זה רציני, זה מגוחך? אין לי איך לפתור את השאלות האלה, אלא רק להצביע על זה שהשאלות עצמם חושפות שני דברים חשובים בעבודה ההיסטורית שלה. אנחנו כהיסטוריונים לומדים בשלב די מוקדם, שהמון דברים שנראים מובנים מאליהם הם בעצם מובנים היסטורית. לאום, מגדר, משפחה, אנחנו מתחילים להטיל ספק ולפרק את כל הקטגוריות האלה, ולהבין שגם אם הן כרגע עדיין סובבות אותנו, הן נטועות בזמן ובמרחב, הן לא המציאות שמעבר לזמן ולמקום. אבל בכל מה שקשור למדע, אנחנו קצת דתיים, אנחנו עדיין לא יכולים לעשות את זה עד הסוף, רובנו. כלומר, בכל זאת המציאות החברתית, הפוליטית, התרבותית, את זה אפשר ככה לפרק, להבין, זה זמני, זה משתנה. אבל המציאות הביולוגית, בסופו של דבר, או שיש DNA, או שאין DNA, או שהחיסון עובד, או שהוא לא עובד, לא הכל בר פירוק. יש לרובנו איזה גבול, היכולת הרלטביסטית הזאת, ובדרך כלל הגבול מגיע באזורים שקשורים במדע. הדבר השני שאני רוצה ככה להגיד, זה שהעובדה הכמעט טריוויאלית, שאנחנו תמיד מסתכלים על העבר מההווה, מה שנותן לנו גם את הכוח של החוכמה שבדיעבד, אבל גם את החולשה של החוכמה שבדיעבד. ובהקשר של המדע, הבעיה היא שמכתיב לנו איך לבחון את העבר, כי אם אנחנו מאמינים בתוקף של ה-TRC, כי הוא עדיין מופיע במאמרים היום, כל הסיפור של בונבי נשמע בדרך מסוימת, אם אנחנו לא, נשמע אחרת לגמרי. אז לסיום, מה שאני רוצה להציע, זה דווקא לחבק את הידיעה, לא כמו האיש הזה שנראה שהיא ממוטטת אותו, לחבק נעים, היא הידיעה מחייבת איזשהו סוג של צניעות, או זהירות מתודולוגית, היא פותחת, היא מאפשרת לבחון את הסיפור הזה בלי לדעת מה הסוף שלו, גם ככה וגם ככה, ויש בזה אני חושב הרבה ערך, גם ערך אנליטי וגם אחר. אנחנו נמצאים בפתחה של שנה חדשה, אז הצעה שאני שם על השולחן הווירטואלי שלנו, זה לחבק את הידיעה גם לגבי השנה המגיעה, שאנחנו לא יודעים מה יוליד יום, ואם כבר נתנו לי את זכות הדיבור, אני אוסיף עוד משהו, רק חצי קשור, וזה שאם אנחנו גם חפצי חיים, אני אוסיף עוד לאחל לכולנו שנדע לסור מרע ולעשות טוב ולבקש שלום ולרודפהו. אני מודה לכם על ההקשבה ומאחל שנה טובה, ואני נשאר פה אם יש עוד שאלות, אני אשמח, יקריאו לי אותם. אז תודה לכם על ההקשבה, שנה טובה. המון המון תודה לך, אמיר. זה ממש הרצאה מרתקת עם הרבה חום על המחשבה, ככה לפחות אני מרגישה. יש לנו כמה שאלות מהקהל, ואחד, זה בעצם התייחסת לזה קצת בסוף ההרצאה שלך, באמת מה המעמד בעצם של הטביעות אצבע היום, כאילו זה משהו שאנחנו עדיין משתמשים בו, הראית באמת את העבודות של חוקרת אחד, עם כל השימוש בו, גם הספקים בו, איך מסתכלים על זה היום. ושאלה נוספת הייתה באמת, למה השתמשו, רצו להשתמש בשיטה בזמנו בשביל להעביר אם זה אבא של ילד או לא, אם זה היה קשור לשאלת של המזונות. כן, אז אני אלך מהשאלה, אני אתחיל מהשאלה האחרונה, אז התשובה היא כן, באופן כללי זה היה קשור למזונות, במובן הזה יש גם איזשהו סוג של הטיה מגדרית בשימוש בטביעות אצבעות,
בהשוואת טביעות אצבעות, כי בעצם השוואה של טביעות אצבעות לא יכולה אף פעם להוכיח שמישהו הוא האבא, כי, כן, אבל היא יכולה לשלול את זה שמישהו יהיה. אז כשמשתמשים בטביעות אצבעות, בעצם זה יכול בדרך כלל לשחרר גברים מהאחריות, או לא אחריות, אולי הם באמת לא האבא, כן, לא יודע, אבל אם יש ויכוח, אז שימוש בטביעות אצבעות יכול לעבוד לטובת האבא, לשחרר אותו משלם מזונות, הוא לא אבל גם אם יהיה דמיון, זה לא יוכיח שהוא האבא. וזה מעניין לי, גם חלק מהחוקרים שמתעסקים בזה, הם עכשיו מודעים לדבר הזה, וגם אומרים, ה-legal guardians של הילדים לא יאהבו את זה שאנחנו מתחילים להכניס את טביעות אצבעות האלה, וגם אפשר להבין שגם חלק מהאנשים לא יאהבו את זה כל כך, כן? כי זה לא יכול לחבר את האבא לילד, זה יכול רק לעזור לנתק אותו. אבל כן, התשובה היא בדרך כלל היה מזונות, ואחר כך, בהקשר הגזעי, כפי שהזכרתי, אז זה היה גם בעצם להוכיח קשר לאבא שעליו כביכול יודעים שהוא גרמני או יהודי, לפי רישומים גנאולוגיים, אבל שם גם היה היפוך מעניין, כי שם בדרך כלל האינטרס של הילדים ושל ההורים, אם הם אהבו את הילד, היה לנתק קשר, כן? כלומר, האבא החוקי היה האבא היהודי או הסבא, אבל האבא בעצמו אמר, לא, אני יודע, לאשתי היה רומן, הקרקס הגיע לעיר, שם זה וזה, אני לא אבא אמיתי, תמיד ידעתי, כולם דיברו, כן, התחילו למצוא עדויות לכך, אגב, אולי זה נכון, אין לי דרך לדעת, מה הסיפור האמיתי, אבל ברור שהאבות נטו יותר, אבות שרצו את טובת ילדיהם, והיו מוגדרים כיהודים, עזרו להם לנתק קשרים כאלה. היום, אז אני לא יודע אם השאלה מתייחסת לגנטיקה של טביעות אצבעות, או לטביעות אצבעות כשלעצמם ככלי לזיהוי פלילי. אז אם אנחנו מתחסים לטביעות אצבעות ככלי לזיהוי, אז קודם כל היום יש DNA, והיום ה-DNA הרבה פעמים משתמשים בדימוי, שהוא הטביעת אצבע, כן? ואז, ויש הרבה האמת דמיון גם בין האופן שבו DNA עובד, וטביעות אצבעות גדולות. יש גם הרבה שוני כמובן, אבל בסופו של דבר הרעיון אומר שאנחנו פה, יש איזשהו פרמטר שיש בו כל כך הרבה משתנים, שאם כולם כל כך זהים למשהו שאנחנו רואים, אז כנראה שזה אותו בן אדם. אבל עדיין צריך קצת לפעמים להכריע כמה זה מספיק זהה וכמה זה לא. כי הטביעת אצבע שמוצאים היא, כן, היא קצת מרוחה והיא רק חלק ממנה. אז ההשוואות כן דורשות איזשהו השוואה. ומצא את ההבדלים כזה. ויש תמיד קצת הבדלים ויש הרבה יותר דמיון. עכשיו, ההנחה של גלטון הייתה מבוססת על איזשהו חישוב. הוא אמר, יש בדרך כלל 16 פרמטרים שיכולים להיות ככה וככה, נעשה, לא יודע, כל אחד מהם יכול להיות בארבעה מצבים, נעשה 4 ב-16, אין כל כך הרבה אנשים בעולם או משהו כזה, אבל האמת, לא זוכר אם זה המספר, כן? אבל האמת שמאז כבר יש כל כך הרבה אנשים בעולם, כלומר החישוב, אז אפילו לפי החישוב שלו, אפשר להגיד שהיום, סטטיסטית זה לא בלתי מתקבל לדעת שיהיו שני אנשים עם טביעות אצבע מספיק דומות, ואחר כמה זה מספיק דומה, אז על זה יש כל הזמן ויכוחים, האם השירות בבריטניה צריך 22 נקודות דמיון, אבל יכול להיות שבישראל צריך 15, ובארצות הברית, לא יודע, אז כי אין לזה מדד מוחלט, צריך להחליט כמה זה מספיק דומה, או מספיק שונה. ובנוגע לגנטיקה נראה לי שקצת רמזתי על התשובה, אבל זו תכונה נחקרת ומודדים את הקשר בין טביעות אצבע. תראו, אני קצת אדבר על זה בציניות, ואז אפשר לחשוב שאני חושב שזה הכל מגוחך. אני לא חושב שזה מגוחך. זו שאלה מעניינת, איך עוברות טביעות, כאילו מה קורה שם, כן? וטביעות אצבעות מתפתחות, אנחנו יודעים את זה, הן באמת מתפתחות בחודש השלישי של ההיריון, ומתקבעות עד ככה החודש הרביעי, זה כבר מתקבע, ובחודש הזה קורים עוד כל מיני דברים חשובים בגוף. ולכן חוקרים מחפשים היום את הקשר בין למשל טביעות אצבעות, עדיין מחפשים, כמו לפני 100 שנה, את הקשר בין טביעות אצבעות לבין למשל כל מיני בעיות נוירולוגיות. כי אם יש איזו הפרעה בהתפתחות העוברית בשלב מסוים, היא יכולה גם לגרום לאיזשהו שיבוש בטביעות האצבע, וגם אחר כך לאיזשהו שיבוש נוירולוגי אחר. אז האם אנחנו יכולים למצוא מתאם כזה, מחפשים דברים כאלה? כן, זה מעניין שהרבה מהמחקר הזה היום הוא במה שנקרא מדינות המתפתחות. כלומר, הוא מגיע מגנה ומהודו וגם מסעודיה, כל מיני מקומות שבהם מה שיש לחוקרים לפעמים זה לא מעבדות רציניות, אלא איכשהו נגישות להרבה טביעות אצבעות ויכולת לעשות עליהם סטטיסטיקה.
ואז הם יכולים לנסות לחדש דרך לחפש סטטיסטיקות בין ילדים עם אפילפסיה לילדים עם טביעת אצבע עם יותר קווים או פחות קווים. אז הם אלה שהם מפרסמים מאמרים על קורלציות כאלה היום, באיזשהו מובן הם עושים את מה שעשו באירוגניקה באירופה לפני 100 שנה, ויש לזה סיבות של האמצעים שעומדים לרשותם. אם יש עוד שאלות, אני אשמח, אני אתייחס. נראה לי כרגע לא, אבל אני חשבתי שזה נורא מעניין גם לראות את המעבר של הידע, לא רק מגיאוגרפית ובזמנים שונים, אבל גם בין תחומים שונים, ושמה לראות כאילו מה בעצם, כמו שאמרת, מגלים משהו או בונים בעצם איזשהו גוף ידע. ודיברת על הדלטה שיש לנו באצבע, והדלטה שלוקח אותנו ככה היום, זאת אומרת זה היה טוב רגע לצאת, את האפשרות לצאת החוצה, ובאמת לעבוד עם הכלים שיש לנו כהיסטוריונים, קצת לנסות לקבל תמונה או פרספקטיבה אחרת על תופעות שהן קשורים לחברה, גם לתרבות, לצרכים של חברה או זמן מסוים, ונדע יותר בעוד כמה שנים, אני מקווה. אז אם באמת אין יותר שאלות, אני ממש רוצה להודות לך על ההרצאה הנפלאה, ושבאמת לקחה אותנו קצת החוצה, ולאחל לכולנו באמת שנה טובה, יותר קלה, בריאה, שבו יקרו דברים טובים, ואני מאחלת לכם בריאות שלמה ושמחה, ושיתראה בקרוב אולי באמת בעולם האמיתי ולא רק כאן. תודה רבה לכם. שנה טובה. שנה טובה.